אנחנו פה בפיגוע דקירה ברחוב שמגר בירושלים בתוך האוטובוס. הנה אנחנו רואים פה מתנדב זקה. מה קרה פה? טוב, הייתה מחבל נכנס לתוך אוטובוס דקר שני אנשים, כנראה בחורה בת 17 ועוד בן אדם, ונמלט פה מאחור על הבניין. כרגע אנחנו רואים את הכוחות מנסים להשתלט עליו. אנחנו נלך וננסה לעזור לפצועים. תודה רבה לאיש זקה מתי גולדשטיין. הפינוי של הנפגעת לבית עובדת זרה. אני אקח אותו שם אחר.